קוביצה קדימה, מגרייב מנסה להוריד, עכשיו מקבל חזרה, בועט, 1-0 לאשדוד. 11 דקות מהפתיחה, דמיטר מגרייב מקבל כדור בתוך הרחבה ומדהים, אבל הביתה הזאת מכניעה את ביתר ירושלים. טוב, אז ראינו מבצע קלאסי של אשדוד ואמרנו שכמה שהם תוקפים ממעט שחקנים הם מאוד. אוקיי. של בן לוז, קוביצה. מסדר. שריקי יכול להוסיף ממד של מיעוט. זקוב עודף עד קוביצה. עכשיו אונגר נוגח. קוביצה. מתגבר על נופור. דן צדק כבר מרים את היד. קוביצה עובר גם את ויצמן בלי בעיות.